אחים יקרים, עם ישראל נמצא תחת מתקפה. אבל לא מתקפה של טילים ומצצות, גרוע מזה. העם היהודי נמצא תחת מתקפה רוחנית קשה, חסרת תקדים, מצד מיסיונרים יהודים נוצרים, המכנים את עצמם בשם המתי יהודים משיחיים, המטיפים ומשכנעים יהודים תמימים דרך האינטרנט, להאמין בישו הנוצרי ובברית החדשה, כשהם מציגים את עצמם כאילו שהם יהודים רגילים כמו כולם, וכאילו שהם מייצגים את היהדות האמיתית, ומשתמשים בשקרים וסילוף התנך, ומאבדים לקורבנם את חיי העולם הבא שלו, זאב באור של כבש. עם ישראל הוא עם היחיד בהיסטוריה האנושית שגלה מארצו למשך כ-2000 שנה, התפזר כמעט לכל פינה בעולם, ואף על פי כן הצליח לשמור על זהותו הדתית ואחדותו כאומה, ואף חזר לארצו הקדושה כהבטחת התנך. כשהיינו בגולה, הנוצרים ניסו לנצר אותנו בכל כוחם, אבל אבותינו, אחינו היהודים, סבלו מהנוצרים מנויי תופת, נשרפו בחיים, והעיקר שלא למטוש את היהדות והאמונה באלוהי ישראל. אינקוויזיציה, מסעות צלב, עלילות דם, שואת אירופה האיומה, השפלות ואיומים היו מנת חלקם של היהודים בגולה, שלמרות הכל נשארו נאמנים לתורה ולקדוש ברוך הוא. לכן, כמה כואב לראות שדווקא כאן בארץ ישראל פועלים אותם יהודים משיחיים ומנסים לצוד נשמות של יהודים תמימים ולשכנע אותם להאמין בישו הנוצרי ובברית החדשה, שעיקר פעילותם היא דרך האינטרנט. היהודים המשיחיים זוכים לתמיכה כספית בהיקפים של מיליוני דולרים בשנה מכנסיות בחול. לאור כל זאת, החלטתי לפתוח ערוץ יוטיוב חדש, עם תוכן איכותי וסרטונים מושקעים, החושפים לעיני כל את השיטות הנלוזות והשקריות של חברי הכנסייה המשיחית, וזאת כדי שעם ישראל יבין וידע שמדובר בכת נוצרית ושקרית השואפת לנצר יהודים תמימים. כל מי שסבור שהערוץ שלי יכול לסייע לו או לאחד ממכריו שייכנס לערוץ, יירשם, ובעזרת השם יחד נציל יהודים ונמגר את המיסיון הנוצרי מארץ הקודש. ומי שהנושא הזה לא נוגע לו כלל, אז שלא ייכנס לערוץ. כי אדם בריא לא צריך תרופה.